לחייב. אז בוא רגע נגיב על מה שקרה היום עם ליברמן, ובעצם פיטורין, כנראה, של שר הביטחון יעלון בשידור חי. תראו, קודם כל נתחיל במדינה לפני שנגיע למפלגה. יש פה שערוריה, ניצחון הכנופיות על הסדר הישר במדינת ישראל. בוגי יעלון זה לא מישהו שאני מסכים איתו ברמה הפוליטית, אבל הוא היה שר ביטחון שהגן על הרמטכ"ל, הגן על צה"ל, הגן על המוסריות ועל תואר הנשק שלו. ואתם עזרתם להעיף אותו. רק רגע. ולא, רק שנייה. זה מה שאומר יושב-ראש המפלגה שלך. עכשיו, מה שנתניהו עשה היום, רבותיי, זה לא צחוק. אתם קודם נבהלתם מהסרט שלי כשאמרתי שהצל ונוער הגבעות ולה פמיליה השתלטו הרחוב והשתלטו ראש הממשלה. בוא נעצור לשנייה, נקשיב לו ונמשיך. זה היה שערורייה שאין כדוגמתה. בוא נחזרים אליך, ואני רוצה לשאול אותך, אומר כאן יושב ראש המפלגה שלך, יש הזדמנות היסטורית על השולחן, נשיא מצרים, אנחנו לא יודעים מה עוד מתבשל שם מאחורי הקלעים. מה, זה לא חשוב למפלגת העבודה, תהליך השלום? תראה, עכשיו אחרי שדיברנו על הממשלה הקיצונית הזאת, שגם הרצוג עכשיו בשידור הודע שהיא קיצונית ביותר, שהיא ממשלה מתלהמת ושהיא מובלת על ידי ראש ממשלה של הערבים נוערים לאוטובוסים, אז עכשיו שהרצוג בבקשה יסביר לנו מה לכל הרוחות הוא עשה עם ראש הממשלה הזה במשך כל כך הרבה שבועות, לקח את המפלגה שלנו, ולא רק הרצוג, גם קבל, מיכאלי, אחרים. הנהגת המפלגה שנתנה לו יד צריכה ללכת הביתה. המפלגה הזאת צריכה לנקות את האורוות שלה. היא צריכה לשים פה איזה הנהגה חדשה. אנשים חדשים שלא מתרפסים מפני הגזענים האלה. שלא אני מפחדים מממשלה קיצונית, אלא באים באמת להחליף אותה. אז אני אגיד לך מה הוא אומר. שיש הזדמנות לעשות פה משהו היסטורי. יש כאן הזדמנות, והרי שמעת את נשיא מצרים, לא דברים של מה בכך. אתה זה שהלכת למצבה של רבין. זה לא דרך רבין, תהליך השלום? תראה, אנחנו למד נתניהו קבר את עצמאות עם ברק, קבר את קדימה עם מופז. נתניהו זה בן אדם שאל תסתכל על המילים שלו, תסתכל על המעשים שלו. אני אמרתי, אני הייתי בעד ממשלת אחדות אחרי הבחירות. אם היו בוחרים את מפלגת העבודה הראשונה, היו מתווים קווי יסוד אמיתיים, אני הייתי בעד. אני הייתי בעד הדבר הזה. אבל ברגע שהוא אומר, אני משאיר את הבית היהודי ואת סמוטריץ' ואת כל החבר'ה האלה בפנים, ואני ממשיך ואין לי עיקרון של שתי מדינות, ואני לא הולך להסדר מדיני כולל, אז מה זה השטויות האלה? אנחנו באנו לפוליטיקה בשביל ג'ובים, או באנו לפוליטיקה בשביל לשנות? הדברים של נשיא מצרים זה שטויות? לא, אבל הדברים של נשיא מצרים, תראה, הרצוג, תראה, עם כל הכבוד, אני הייתי חבר פוליטי של הרצוג, יש לי כבוד אליו בתור אדם פוליטי רציני, ואני אף פעם לא עושה את זה באופן אישי. אני רק חושב שהמפלגה שלנו, תחת הנהגתו ותחת הנהגה של עוד כמה חבר'ה, שרצו לתת לו את התמיכה להיכנס לתוך הממשלה הקיצונית הזאת, שזה היה ברור שהיא לא משנה את דרכה, אנחנו היינו סמרטוט הרצפה שעליו ליברמן ניגב את הרגליים. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו. אבל הוא אומר ההפך, אבל שנייה אחת, אני רוצה בכל זאת ש כיסא האופוזיציה ריק, וצריך להקים אותו מחדש. עכשיו אני רוצה להגיד לך, יש מלא אנשים מאמינים, שמאמינים שאפשר להחליף את השלטון הזה, שיודעים שמפלגת העבודה היא התשובה לליכוד, שהם אנשים ערכיים, אבל תגיד את זה עוד הרבה שנים כנראה. אומר לך הרצוג, שנייה, אני רוצה שתתעמת עם הטענה של הרצוג. מה שהרצוג אומר, שיש פה מונחת על השולחן הזדמנות מדינית, הוא אומר אולי אפילו חסרת תקדים לעשות משהו, ואתם תמשיכו לשבת באופוזיציה, תמשיכו לצעוק על נתניהו, עכשיו גם על ליברמן, ולא יזוז כלום. תגיד, אז אתם לא יכולים להחזיק במקל בשני הקצוות, אם לא? אם זה הטיעון של הרצוג, אם אני מבין אותו. אם הייתה פה הזדמנות מדינית אמיתית, אם נתניהו באמת היה מחליט באופן ערכי שהוא רוצה ללכת להסדר, אז עכשיו ברגע האחרון הוא לוקח את שר הביטחון שלו, מפטר אותו בשידור חי, מביא אדם שהוא קיצוני יותר מהטילה, ועל זה הלך, פה היה נתניהו, אנחנו אמרנו כל הזמן שאנחנו לא רואים את העקרונות, אנחנו רואים את הג'ובים. עכשיו אני רוצה לומר, אפשר, אני אומר דווקא ג'ובים יפים לפי הרשימה של הרצוג. בטח ג'ובים על הכיפה, כי אתה יודע, גם איתי דיברו על ג'ובים. אבל זה ג'ובים, אתה יודע, זה חצי ממשלה, זה בכל זאת השפעה. אבל תראה, בסוף אנחנו רוצים ללכת לכיוון שלנו.
הכיוון שלנו צריך לבנות אותו. צריך להגיד לא לשלטון הכנופיות, לא לדרך המתלהמת, לא לדרך הימנית הקיצונית, נתניהו מאגף את כולם מימין, וכן לתקווה, לבנייה, לעשייה. זה לוקח זמן, אבל צריך לעמוד בגאווה. וכל מי שהלך והתרפס בתוך התהליך הזה במפלגה שלנו, צריך לתת את הדין עם עצמו, ללכת הביתה, כי את העבודה צריך להתחיל מחדש. חבר הכנסת אראל מרגלית, תודה רבה לך. תודה.